שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות מגולגלות במילוי עשיר עם תמרים או שוקולד ואגוזים. המצרכים הם כוס קמח ללא גלוטן, 100 גרם אבקת סוכר, 100 גרם חמאה, חצי כפית אבקת אפייה, ביצה אחת, כפית תמצית וניל, כפית שמן, ורק אם צריך כפית מים קרים. למילוי ממרח תמרים, אגוזים טחונים ושוקולד לבריחה, או כל מילוי אחר שאתם אוהבים. לציפוי אבקת סוכר. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את כל המצרכים מלבד המים הקרים, בלשה עד לבצק אחיד. אם הבצק לא יתאחד, תוסיפו את המים הקרים ותמשיכו ללוש עד לבצק אחיד. אני מחלקת את הבצק לשניים. אני מניחה בצק אחד על נייר אפייה, מניחה מעל נייר אפייה, ומרדדת את הבצק לעלה דק, אבל לא דק מאוד. אני מקלפת את נייר האפייה מעל הבצק. אני מיישרת מסביב למלבן מאורך.
אני מורחת ממרח תמרים על הבצק, לא עד הקצה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. בעזרת נייר האפייה, אני מגלגלת את הבצק עד הסוף. אני חותכת במרווחים שווים, מעט באלכסון. ומניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. כך אני מכינה גם את החלק השני של הבצק. משאריות הבצק אני מכינה את החלק השלישי. אני מורחת שוקולד למריחה ומפזרת מעל אגוזים טחונים. מכניסה לתנור שחומם מראש, ישראל 180 מעלות, ארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-35 דקות, עד שהעוגיות מזיבות מעט. מוציאה מהתנור, מניחה על רשת ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר.
מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת שקדים וקוקוס ללא קמח. המצרכים הם 2 כוסות קמח שקדים, כוס קוקוס טחון, כוס סוכר, 4 ביצים, גרידה מתפוז 1, רבע כוס מיץ תפוזים, רבע כוס שמן, כפית תמצית וניל, מעט מאוד מלח ושקדים לקישוט. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הקמח שקדים, הקוקוס והמלח, מערבבת היטב ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את הסוכר, הגרידה מתפוז, ומערבבת היטב. אני מוסיפה את שאר המצרכים ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקערה עם הקמח שקדים ומערבבת היטב לתערובת אחידה.
אני משמנת תבנית קטנה. אפשר תבנית יותר גדולה, העוגה תהיה נמוכה יותר. אני יוצקת את התערובת לתבנית. אני מפזרת מעל שקדים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, בעופה כ-30-35 דקות. אפשר לבדוק עם קסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת שקדים עשירה ללא גלוטן. מצרכים לבצק: 5 ביצים מופרדות, חלמון וחלבון, 90 גרם שוקולד לבן, 40 גרם חמאה חתוכה לקוביות, 2 כפות שמנת מתוקה להקצפה, כף סוכר ועוד 4 כפות סוכר, כף תמצית וניל, מעט מאוד מלח, 3 כפות קמח שקדים, 2 כפות קורנפלור וחצי כפית שמן. מצרכים לשכבה הראשונה: 40 גרם שוקולד, 10 גרם חמאה ו80 גרם אגוזים טחונים. המצרכים לקצפת: 300 גרם שמנת מתוקה להקצפה, כפית אינסטנט וניל וכפית תמצית וניל, וקוקוס לקישוט. הכנת הקצפת: אני מנערת את השמנת מתוקה להקצפה, שמה בקערה ומערבלת מעט. אני מוסיפה תמצית וניל ואינסטנט וניל ומערבלת עד לקצפת יציבה.
אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעה. הכנת הבצק. אני שמה בקערה את השוקולד הלבן, מוסיפה את החמאה ואת השמנת המתוקה. מכניסה למיקרוגל ל-30 שניות. מערבבת היטב לתערובת אחידה. אני שמה מעט מים רותחים בקערה ומניחה את הקערה עם השוקולד מעל ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלמונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את הכף סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל. אני מוסיפה את השמן וממשיכה לערבל. אני מוסיפה מלח ותמצית וניל וממשיכה לערבל עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את הקורנפלור והקמח שקדים ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקערה עם השוקולד לתערובת ומערבבת היטב. בקערה אחרת אני שמה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את 4 כפות סוכר בהדרגה ומערבלת עד לקצף יציב. אני מוסיפה את קצף החלבונים בהדרגה לתערובת ומערבבת בצורת עטיפה. אני שמה נייר אפייה על תבנית ומשמנת. אני יוצקת את התערובת לתבנית ומיישרת. שימו לב, התערובת נוזלית. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-15-20 דקות, עד לצבע זהוב יפה. מוציאה מהתנור ומצננת לחלוטין. הכנת השכבה הראשונה. את השוקולד אני ממיסה במיקרוגל ב-30 שניות. אני שמה בקערה את השוקולד
מוסיפה את החמאה ומערבבת היטב. אני מוסיפה את האגוזים הטחונים ומערבבת לתערובת אחידה. אני שמה תחתית לעוגה על משטח העבודה ומניחה מעל תבנית בלי תחתית. אני שמה את השוקולד עם האגוזים בתוך התבנית ומיישרת. מוציאה את התבנית ומניחה את תחתית העוגה בצד. אני מניחה נייר אפייה על התבנית, מניחה מעל רשת או תבנית והופכת. מקלפת את נייר האפייה מהעוגה. את הקצוות באורך העוגה אני חותכת בסכין מעט באלכסון. את הקצוות ברוחב העוגה אני חותכת ישר. אני שמה נייר אפייה על העוגה והופכת לצד השני. ומחלקת את העוגה ל5 חלקים שווים. אם אתם רוצים את העוגה פחות גבוהה ויותר רחבה, תחתכו יותר חלקים. אני שמה כמחצית מהקצפת על העוגה ומורחת בשכבה אחידה. אני מגלגלת את החלק הראשון של הבצק ומניחה על תחתית העוגה במרכז. את שאר שכבות הבצק אני עוטפת מסביב לשכבה הראשונה ומהדקת מעט. אני מוציאה את שארית השוקולד מתחתית העוגה ומניחה בצד. אני ממלאה קצפת בקצה הסופי של הבצק ומיישרת. אני שמה קצפת מעל העוגה ומיישרת. אני ממלאה קצפת מסביב לעוגה ומיישרת. את השוקולד שנשאר אני מפזרת מעל ומהדקת מעט. אני מצפה את העוגה מסביב בקוקוס. אני מניחה את העוגה על צלחת ומכניסה למקרר לפחות כשעה.
מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין רולדה ללא גלוטן. המצרכים הם 4 ביצים, חצי כוס סוכר, כף שמן, 2 כפות גדושות קורנפלור, 2 כפות אינסטנט וניל וחצי כפית אבקת אפייה. מצרכים למילוי: ריבה, לא חשוב איזה, וקוקוס טחון. אפשר למלות עם מה שרוצים. אופן ההכנה: אני שמה בקערת המיקסר את הביצים ואת הסוכר ומערבלת במהירות גבוהה במשך כ4 דקות עד לצבע בהיר יותר. ומניחה בצד. אני שמה בכוס גבוהה את הקורנפלור, את האינסטנט וניל ואבקת אפייה ומערבבת היטב. ומוסיפה לקערת המיקסר. ומערבבת היטב. אני מוסיפה את השמן ומערבבת. אני מרטיבה תבנית גדולה ורחבה במים, שמה נייר אפייה ומשמנת מעט. אני יוצקת את התערובת לתוך התבנית. ומיישרת לשכבה אחידה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ8 עד 10 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את התבנית מהתנור ומניחה על רשת. מצננת כ5 דקות. אני הופכת את התבנית על נייר אפייה ומקלפת מעל את הנייר האפייה.
אני מורחת ריבה בשכבה אחידה. אני מפזרת מעל קוקוס. אני מגלגלת את העוגה לכל האורך. ומעבירה לצלחת. אני מורחת ריבה על כל העוגה. אני מפזרת מעל קוקוס. אני חותכת את קצוות העוגה. מכניסה את העוגה למקרר כחצי שעה. אני חותכת לפרוסות. ומניחה על צלחת. אפשר לשמור את העוגה במקרר. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת קוקוס ללא גלוטן. המצרכים הם 3 ביצים גדולות או 4 בינוניות, חצי כוס סוכר, כפית תמצית וניל, כוס או 250 מיל שמנת מתוקה להקצפה, כוס קמח קוקוס, קורט מלח וכפית אבקת אפייה. אופן ההכנה: אני שוברת את הביצים לקערה, בודקת שאין דם, ביצה נקייה, ומעבירה לקערה. ככה אני עושה את 3 הביצים. מערבבת. אני מוסיפה את הסוכר ומערבבת. מוסיפה תמצית וניל ומערבבת.
אני מוסיפה את השמנת מתוקה בהדרגה ומערבבת. אני מוסיפה את הקמח, קמח קוקוס, ומערבבת. רצוי לסנן את הקמח קוקוס במסננת ולשים בקערה. אני כבר סיננתי קודם. אני ממשיכה לערבב עד לתערובת אחידה. שימו לב למרקם הבלילה, היא לא נוזלית מדי. אם לא הגעתם למרקם הזה, תוסיפו מעט חלב ותערבבו. ומניחה בצד. אני לוקחת נייר אפייה, קצת יותר מגודל התבנית, רצוי תבנית 20x20, וגוזרת את החלק המיותר. אני מקפלת את נייר האפייה ל4, וגוזרת באמצע עד לחצי, ושמה בתבנית בצורה כזאת. אני משמנת מעט את הנייר אפייה. אני יוצקת את העוגה לתבנית. ומיישרת. אני מכניסה את העוגה לתנור שחומה מראש, בישראל 180 מעלות, ארצות הברית 350 מעלות, והופעה כ-40-45 דקות, עד שהעוגה משכימה מכל הכיוונים וגם מלמעלה. אני מוציאה את העוגה מהתנור, מניחה על רשת ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר.
העוגה כל כך טעימה ורכה, שלא תפסיקו לנשנש. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת לימון עם אגוזים ללא גלוטן. המצרכים הם 6 ביצים מופרדות לחלבון וחלמון, חצי כוס קמח תפוחי אדמה, חצי כוס קמח ללא גלוטן, כוס סוכר, מעט מאוד מלח, חצי כפית אבקת אפייה, 3 כפות מיץ מלימון סחוט, גרידה מלימון וחצי, רבע כוס מים, כפית שמן וכוס אגוזים טחונים. לציפוי אבקת סוכר. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את החלמונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה חצי כוס סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לצבע בהיר יותר. אני מוסיפה את הגרידת לימון, את המיץ לימון, המים, אבקת אפייה, מלח והשמן, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את קמח תפוחי האדמה ואת הקמח ללא גלוטן ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה את החלבונים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את החצי כוס סוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לקצב יציב.
אני מוסיפה את קערת החלבונים לקערה עם תערובת החלמונים ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. אני מוסיפה את האגוזים הטחונים ומערבבת לתערובת אחידה. אני משמנת את התבנית. אני יוצקת את התערובת לתוך התבנית. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-50-55 דקות. אפשר לבדוק עם קסם כשהוא יוצא יבש, והעוגה זהובה מלמעלה. אני שמה את העוגה על רשת ומצננת לחלוטין. אני מנתקת את העוגה מהדפנות ומשחררת את העוגה מהתבנית. אני מפזרת על העוגה אבקת סוכר. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת פרג עשירה ללא גלוטן. מצרכים: 5 ביצים, 3/4 כוס סוכר, 3/4 כוס מיץ תפוזים,
חצי כוס שמן, כוס קמח מצה ללא גלוטן, כפית אבקת אפייה, כוס קוקוס, כוס פרק טחון, כוס אגוזים שבורים וחצי כוס שוקולד טחון. לציפוי 200 גרם שמנת מתוקה להקצפה, 100 גרם שוקולד חתוך לקוביות וחצי כוס אגוזים שבורים לקישוט. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הביצים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את הסוכר בהדרגה וממשיכה לערבל עד לצבע בהיר ולקצף תפוח. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני מוסיפה את שאר המצרכים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני מוסיפה את קערת הביצים ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. אני משמנת את התבנית. אני יוצקת את התערובת לתוך התבנית.
מכניסה את התבנית לתנור שחומם מראש. ישראל 180 מעלות. ארצות הברית 350 מעלות. ועופה כ-35 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. מניחה על רשת ומצננת לחלוטין. אני שמה בסיר קטן על הגז את השמנת המתוקה ומערבבת. מוסיפה את השוקולד ומערבבת. מביאה לכמעט רתיחה, מכבה את הגז וממשיכה לערבב עד לצבע אחיד. מניחה על רשת ומצננת עד פושר. כשהעוגה התקררה, אני מנתקת אותה מדפנות התבנית. אני מניחה מעל תבנית או צלחת והופכת ומשחררת את העוגה מהתבנית. אני מערבבת היטב את השוקולד עם השמנת להקצפה ויוצקת מעל העוגה ומסביב. אני מפזרת מעל אגוזים שבורים. מכניסה את העוגה למקרר לפחות כשעתיים. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. היום אני רוצה להראות לכם איך להכין ממתק כדורי תמרים טעים ובריא ללא גלוטן. המצרכים הם
20 תמרים קטנים או 10 גדולים, כוס שיבולת שועל, 2 כפות קקאו, כפית תמצית וניל, כוס מים רותחים וקוקוס לציפוי. אופן ההכנה: אני חותכת את התמר לחצי, מוציאה את הגלעין וחותכת לחתיכות קטנות. ומעבירה לקערה. אני מסננת את הקקאו ומוסיפה לקערה. אני מוסיפה את המים הרותחים ובעזרת מזלג אני מועכת את התמרים. אני מוסיפה את השיבולת שועל ואת התמצית וניל. מערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב איך התערובת נראית. אני מעבירה לקערה קטנה. אני עוטפת את הקערה בניילון נצמד ומכניסה למקרר לחצי שעה, שהתערובת תתייצב. לאחר חצי שעה אני מוציאה את הקערה מהמקרר. אני לוקחת חלק מהתערובת ויוצרת כדור. אני שמה את הכדור בקערת הקוקוס הטחון ומצפה את הכדור מכל הצדדים. מניחה על צלחת במרווחים קטנים. אפשר ליצור כדורים באיזה גודל שרוצים. מכמות זאת אני הכנתי 20 כדורים. אני שמה את הצלחת במקפיא לשעה. לאחר שעה אני שמה את הצלחת במקרר. להגיש לא קפוא. ממתק כל כך טעים שלא תפסיקו לנשנש. וכשבא לכם משהו מתוק, קל מאוד להכנה. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות מעמול ללא גלוטן במילוי תמרים עם אגוזים ובמילוי אגוזים.
המצרכים לבצק: 180 גרם קמח תפוחי אדמה, 50 גרם קמח שקדים, 100 גרם חמאה חתוכה לקוביות, 30 גרם קורן פלור, כפית אבקת אפייה, כפית תמצית וניל, 4 כפות סוכר וביצה אחת. המצרכים למילוי: 200 גרם אגוזים טחונים, 4 כפות סוכר, כפית קינמון, מעט מאוד ציפורן טחון, גרדה מתפוז אחד, כף מיץ תפוזים, 3 טיפות מי ורדים ו50 גרם תמרים מעורכים. לציפוי: אבקת סוכר. אופן ההכנה: הכנת הבצק: אני שמה בקערה את הקמח תפוחי אדמה, את הקמח שקדים ואת החמאה, ומערבלת עד לתערובת פירורית. אני מוסיפה את שאר מצרכי הבצק ומערבלת עד לתערובת אחידה. שימו לב, הבצק דביק מאוד. מעבירה לקערה יותר קטנה, עוטפת בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעתיים. הכנת מילוי האגוזים: אני שמה את כל מצרכי המילוי בקערה מלבד התמרים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. מילוי התמרים: אני שמה את התמרים במיקרוגל ל10 שניות.
מעבירה לקערה ומועכת מעט. אני מוסיפה 2 כפות ממילוי האגוזים לתמרים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני לוקחת חלק מהתערובת, מגלגלת לכדור ומניחה על צלחת. ומניחה בצד. אני מוציאה את הבצק מהמקרר, מניחה תבנית אפייה עם נייר אפייה על משטח העבודה, שמה מעט קורנפלור בידיים, לוקחת חלק מהבצק ומגלגלת לכדור. יוצרת מעין קערה. ממלאה במילוי האגוזים, מהדקת את הקצוות, בעת שארית הבצק אני מורידה. מגלגלת לכדור ומניחה על תבנית האפייה. למילוי התמרים, אני שמה מעט קורנפלור בידיים, לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת לכדור ומשטחת. מניחה תמרים במרכז, מהדקת את הקצוות, מורידה את השארית ומגלגלת לכדור. אני מועכת מעט עם מזלג מלמעלה, ליצור צורה אחרת לתמרים. כך אני מסיימת את הבצק. פעם אני ממלאה בתמרים ופעם אני ממלאה באגוזים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות. עופה 25 דקות, עד לצבע זהוב יפה. מוציאה מהתנור, מניחה על רשת ומפזרת מעל אבקת סוכר. עוגיות מאוד טעימות שלא תפסיקו לנשנש. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את הספרים שלי באמזון. בהצלחה. שלום לכולם.
אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות שקדים וקוקוס ללא גלוטן. המצרכים הם 4 חלבונים, כוס קמח שקדים, חצי כוס קמח שקדים טבעי, 3/4 כוס קמח מצה ללא גלוטן טחון, חצי כוס קוקוס טחון, חצי כוס סוכר, חצי כפית אבקת אפייה, מעט מאוד קינמון, חצי כוס מיץ תפוזים, חצי כוס סירופ שקדים וכף שמן. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את החלבונים ומערבלת לקצף עד כמעט יציב. אני מוסיפה את הסוכר בהדרגה ומערבלת עד לקצף יציב. אני מוסיפה את הקמח שקדים ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה קמח שקדים טבעי ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה את הקמח מצה ואבקת אפייה ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה את הסירופ שקדים ומערבבת בצורת עטיפה.
אני מוסיפה את הקוקוס ומערבבת בצורת עטיפה. אני מוסיפה את הקינמון, השמן ומיץ תפוזים ומערבבת בצורת עטיפה עד לתערובת אחידה. שימו לב למרקם. אני לוקחת כוס גבוהה, שמה בפנים שקית זילוף עם צנתר בגודל בינוני. אני שמה מהתערובת בתוך השקית זילוף. אני שמה נייר אפייה על תבנית אפייה ומשמנת מעט. אני מזלפת על נייר האפייה עוגיות במרווחים. מהכמות הזאת הכנתי 30 עוגיות. מכניסה לתנור שחומר מראש. ישראל 180 מעלות. ארצות הברית 350 מעלות. ועופה כ-25 דקות. העוגיות כל כך טעימות שלא תפסיקו לנשנש. מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים טעימים יירשמו לערוץ שלי. תוכלו למצוא את ספרי הבישול שלי באמזון. בהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות, וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.